משה וארץ מדיין. ויצא משה ממצרים, וישב בארץ מדיין, עם יתרו כהן מדיין. ויקח לו אישה מבנות יתרו. ומשה היה רואה את צאן יתרו, ויבוא אל הר האלוהים, וירא שם את מלאך יהוה באש. ויקרא אליו אלוהים מן האש, ויאמר, משה, משה. ויאמר, הנני. ויאמר, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. שוב אל מצרים, כי שמעתי את כל עמי. ויעש משה כאשר דיבר אליו יהוה. ויישא את אשתו ואת בניו על החמורים. ויקח את מטה האלוהים בידו. וישוב אל ארץ מצרים. הקץ.